בוקר טוב לכל הלקוחות שלנו, משה מבית מעץ. אנחנו רוצים להראות לכם את הגדר שלנו שהיא להתקנה עצמית לכל אחד בבית. אנחנו במקרה בזיכרון מתקינים את הגדר הזאת לזוג מבוגר, אבל תסתכלו על זה פשוט. אתם מקבלים תושבת והעמוד, אתם רואים, רק מניחים את זה בפנים. השלב יוצא לבחוץ, מניחים, שימו לב. אתם רואים? התושבת נכנסת, שמים לה 4 ג'מבואים, מניחים את זה בפנים, מורידים את השלב וזהו. באים לפה, לקטע הבא, מניחים את השלבים, תראו איזה יופי. ואתם קובעים את המרווחים, מה שאתם רוצים, בדרך כלל זה 2 סנטים. שימו לב לגדר הזה יפה, אני לוקח, מכניס שלבים לגדר כמו לגו. כל אחד יכול לעשות את זה בבית שלו. אתם מקבלים את הגדר מוכנה לפי האורך של הגדר שלכם בבית. שנייה, נראה לכם. תראו איזה יופי. עכשיו, כשאתם רוצים לתת את הגדר, את השלבים, אתם נותנים בורג פה באלכסון, אני נותן לכם את הכל. בורג באלכסון, הוא קובע לכם את הרווח שאתם רוצים. תראו איזה גדר חזקה, לא זזה במטר, היא חזקה מאוד. ממליץ לכולם להיכנס לאתר שלנו בית מעץ בעברית, אתם תוכלו להתרשם ולראות את זה. בוקר טוב לכולם ויום טוב.